שלום לכם קהל יקר. היום אנחנו נעשה בתוכנית שלנו מאסטר שף, אנחנו נעשה לנומי את המשקה המיוחד שלה. אז קודם כל זה קנקן, זה קנקן. זה קומקום. קומקום, סליחה, זה קומקום, תודה נומי. זה קומקום, אנחנו ממלאים אותו במים. רגע, אני צריכה להמשיך לדבר כדי למלא את הזמן. הנה, אני כאן, במקרה אביא אותי מברז, אני ממלא את הקומקום במים, ואני שמה אותו להרתחה, אני שמה את המים להרתחה, הנה, הדלקתי, אני לא יודעת אם אתם רואים את האור הכחול, רואים את האור הכחול? כן. אז רואים את האור הכחול, זה מראה שהקומקום, שהמים בקומקום נמצאים בהרתחה. עכשיו אני לוקחת את הבקבוקון הזה, אתה רואה? זה הבקבוקון, קוראים לזה נפרו, נפרו. זה משהו מיוחד שנומי צריכה לשתות פעמיים ביום, פעם בבוקר ופעם אחר הצהריים. אז עכשיו אנחנו נכין את זה לצהריים, לאחר הצהריים. פותחים את הבקבוקון על ידי הברגה של המכסה נגד כיוון השעון, זה מאוד חשוב, אל תתבלבלו, אל תתבלבלו. צריך להבריג את המכסה נגד כיוון השעון, הנה, אני עכשיו נגד כיוון השעון, הברקתי, הפלא ופלא, אבל כמו שאתם רואים, אתם רואים כאן, יש עוד הגנה על תכולת הבקבוקון, אבל כמו שאתם רואים, יש כאן לשונית, ולגע, אתה זז, אז זה לא יצא טוב, לא זזים כל כך הרבה. יש כאן לשונית, אנחנו צריכים לפתוח את הלשונית הזו כדי שנגיע לתכולה של הבקבוקון. אז הנה, רגע, לא, אני אעשה את זה כדי שהצופים יוכלו לראות. שנייה, רגע, שגם שיוכלו לראות, אבל שזה לא יעוף. הנה, רואים? פתחתי, בעזרת הלשונית פתחתי. ועכשיו יש לנו את הבקבוקון פתוח. אני שומעת שהמים אוטוטו עומדים לרתוח, אז אני לוקחת בינתיים נס קפה. זו אמנם פרסומת לילית, אבל זו פרסומת סמויה, כמו שאתם מבינים. גם לנפו זו פרסומת סמויה. אז אני לוקחת כאן את הנס קפה אליט. אני לוקחת את הכוס הזו, שהיא כוס ש... ארומה, אי אפשר לראות את זה, גם כן, פרסום סמוי, פרסום צמויה. לוקחים כפית, כפית גדושה בבקשה, גדושה כשאתם מכינים את זה, עוד טיפה, עוד טיפה ככה למה שנקרא לאליהו נביא, סוגרים כמובן את הקופסה של הנס קפה, מחזירים למקום, כי במטבח של נומי אין כל כך הרבה מקום. לקחתי את המים שרתחו בינתיים. מרוב תבשלים על הגז. כן, ואני שמה ממש קצת. אני שמה ממש קצת. סליחה, אני מבקש לא להפריע לי. ממש קצת, ואני ממיסה את הנס קפה. רואים? זו תנועה של המסע. אפשר לעשות את זה עם כיוון השעון או נגד כיוון השעון. אני מניחה שבאוסטרליה עושים את זה נגד כיוון השעון, ובחצי הכדור הצפוני עושים את זה עם כיוון השעון. גמרנו להמיס, ועכשיו זוכרים את הבקבוקון עם ההברגה נגד כיוון השעון והלשונית וכולי? אז בבקבוקון הזה... כן! לא להפריע, אנחנו באמצע מאסטר שף. רגע, אז תחכו שנייה שלא תיכנסו לפריים. נכנסו. זוכרים את הבקבוקון הזה, סתם דינה חוריי. זוכרים את הבקבוקון הזה שהברגנו את המכסה שלו נגד כיוון השעון ועם הלשונית והכל? אנחנו עכשיו מוזגים את זה כאן לכוס הזו, לספר. פלג, היי. סליחה, לא להפריע, בבקשה. פלג, מה נשמע? די, מיולה, באמת, את מפריעה לי, זה לא יפה. מה, איפה את שאר? כדי להשלים את זה, אני כאן שם את זה. פלג, את מפריעה לי, מיולה, באמת. אין לך סופה, איפה?
שמתי קצת מים בפנים כדי פשוט לנצל כמה שאפשר את הנפרו שנמצא, ואני משלימה את זה כאן. מצלמת? הוא מצלם. כשהוא רואה סרט. והנה כאן עכשיו, סליחה, אני רוצה להראות לכם, נשאר קצת מקום בין כל הזה וזה, אז אני מוסיפה עוד מים. מים, אני מוסיפה, יופי. ועכשיו אני מניחה שוב את הקומקום במקום. שוב, פחישה עם כיוון השעון, פחישה נגד כיוון השעון. ממש קוי. כאן דפיקות קלות כדי שתהיה תוכנית הזאת נגמרת, די. סליחה, רגע. כבר חמש דקות. והמשקה מוכן, לא מי המשקה מוכן, אני שמה אותו כאן על השולחן. תודה רבה. ואני מודה לכם על ההקשבה, אני מצטערת על ההפרעה שאתה פה. תודה לכם. קאט. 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 קאט.